לעבור לנושא הזה כבר. קודם כל, פרסם די שעודף, אם ראיתם לא חודרת עם הנושא השיעורים לחודש אלון, ועשו אתם את תשובה. רופי טבעי זה יעסוק בעלי החגים, הזמן. היום נדבר על, אחרי שנפתח נושא של בית כנסת, נדבר על ראש השנה יומיים. למה יש יומיים ראש השנה? מה משמעות מבחינת ברכת שהחיינו, הכנה מיום ליום. שבוע הבא, עוד שבוע אני כבר לא זוכר בעל פה, נדבר על המעבר מראש השנה לשבת. יש לנו כידוע שנה שלושיים, חמישי, שישי ראש השנה, אחרי זה שבת. אני צריך לדבר על המעבר מראש השנה, מא' ראש השנה לב', זה היום. ופעם הבאה נדבר על המעבר מיום שישי לשבת, שזה סיפור לגמרי שונה, זה דורש לעשות עירוב תבשילים. אנחנו נדבר על זה. ועוד נושא שאני רוצה לדבר עליו, זה כל נושא של התרת נדרים וכל נדרי שעוסקים בזה הרבה בערב ראש השנה, הרבה יום הכיפורים, יש כאלה שכבר עשו את זה, כל מיני מנהגים. תבין מה אנחנו הולכים לעשות, כי זה, אפשר להגיד, זה די קליט. מי שבא לבית הכנסת בכל נדרי, אפילו מי שאומר התרת נדרים, ולא ממש מודע למה שהוא עושה, אז הוא יכול להתפספס. זה חבל, יש מטרה לדברים האלה. מסוג הדברים שהידיעה היא ממש חשובה, מאוד, מאוד חיונית. עכשיו משהו כללי על הלימוד שלנו בשיעורים האלה, שיעור אופן המחליף לימוד עצמי. מי שרוצה לדעת הלכה, שיתלבש על ספר הלכה, ייצור או ספר יותר ארוך, כל יום חצי שעה מינימום, ופשוט ללמוד, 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 עד שיודעים הלכה. לא כדאי לבנות על שיעורים. בשיעורים אנחנו מנסים להעביר מושגים, לתפוס איזה נקודה, נגיד איזה כלל, איזה בסיס, איזה יסוד, לפי הנושאים. אבל לימוד עצמי בהלכה זה נראה לי דבר שיש לה בטר עליו. אני חושב שאדם בחול שלומד בישיבה גמרא ואמונה ותנ"ך והכל, אם הוא לא יודע הלכה הוא פשוט בגדר עם הארץ. אני מדבר פה על הדברים הבסיסיים, אני לא מדבר על הלכות שנוהגות פעם ב. דברים ממש א' ב', לדעת הפרש תרומות ומעשרות, ולדעת קצת הפרשת חלה, ומה זה ריבית, והתנהגות בבית כנסת, ומה קורה בראש השנה, ומה זה שהחיינו, וכולי, כל הדברים האלה זה ממש א' ב', גם באופן טבעי מצפים מכם, אתם נמצאים בסוכות בבית, אז אם יש בעיה עם מסכך, אתם תצטרכו להיות אלה שתיתנו את המענה, אז הם פשוט לומדים לאכול סוכה, איך הסכך צריך לעמוד, ומה מותר ש... על מה מותר להעמיד אותו וכו' וכו'. טוב, מה שקדמתי שם בדף, אם ראיתם שבגלל שיום ח' באלול, כמו שהרב גבריאל הזכיר, מדברים על יום שריפה, הריסה, חילול בתי הכנסת, אבל זה הישיבה שלנו, ישיבת בית קלים, ביום ח' באלול, אחרון חייל צה"ל יצא לחבל עזה, נעלו את שער כיסופים, כמו שאמרו, וזה מדהים שהפורעים הפלסטינאים ישר רצו לבתי הכנסת, ושתי סיבות. מדינת ישראל החליטה להרוס את כל הבתים שלנו ולהשאיר על תילם את המבנה ציבור, שזה מעונות, גנים, בתי ספר, בתי כנסת. אז זה מה שהיה, אבל זה מעניין שהם רצו ישר לבתי הכנסת, בתי המדרש. זה הדבר הראשון שהם רצו, ואנחנו חשבנו מה יהיה שהם השתמשו בזה חס וחלילה, הפך למסגד. אז נחמה פרוטה, אני יודע. כשהיה קורא זה נחמה, הם פשוט הלכו ופרקו את כל מה שישר לפרק, את כל המתכות שיש שם. יש סרטונים, ראיתם, שהם תופסים על בית המדרש הענק, הם מורידים את כל התקרה האקוסטית שהייתה שם וכל מה שנותר, ואחרי זה פשוט צרפו את זה. גם היה חממות דרך אגב, היה הסכם של נשיא מדינת ישראל, שמעון פרס, עם האיחוד האירופאי או משהו כזה, ש... לתת לפלסטינאים המסכנים אמצעי ייצור. אז אמרו, נשאיר להם, תשאיר להם חרמות, בא לחקלאים, שימו להם כסף, אל תפרק את החרמות, תשאיר את זה, זה יהיה פרנסה למפרנסים עניי עכו מעניי ישראל. הם באו לשם, בזזו, חמסו, לקחו, פירקו, לא ישאירו שום דבר. והמדהים הוא, זה לא קשור, אני רק אוסיף את זה. היו כמה חרמות שבכל זאת נשארו וניסו לגדל בהם. עכשיו, כשהיינו בגוש, הכוח עבודה זה היה בעיקר ערבים. כי חרמות זה מה שנקרא עבודה עתירת ידיים. צריך המון המון כוח אדם, זול שיבוא ויעשה ויקטוף וכו'. והיהודים היו יותר בניון. עכשיו, היו ערבים שממש עבדו בחרמות שנים, 10 שנים לפחות.
ידעו את כל העבודה יותר טוב מהבעל הבית היהודי. והשאירו להם את החלומות, ובן אדם הערבי המשך לבוא לעבודה כמו שהרגיל כשהיה יהודי. ואנחנו יודעים על עובדות, זה דבר מוכח, שהערבים שהגיעו לאותם חלומות, לאותם גידולים, ולא קרה שום דבר, לא הצליחו לגדל. הם מתקשרים ליהודי שיצא כבר בצד השני של הגדר, אומרים לו, בעל הבית, מה קורה, אני לא מצליח לגדל עגבניות. אבל למה אתה לא מצליח? אתה גידלת, אני רק הייתי מלמעלה את כל התאומים הזה. לא מצליח. שעושה גמרא מפורשת ופסוקים מפורשים בספר ישעיהו, ואתם, הרי ישראל, הרי ישראל, ענפיכם תיתנו ופריכם תישאו לעמי ישראל, כי קרבו לבוא. אנחנו יכולים עובדתית שארד ישראל, תקרו את כל התיאורים של כל המסעות למיניהם של אנשים שביקרו פה בארץ, הארץ הייתה שוממה, זה כתוב בתורה, ובלי בניה קדחות, מלאריות, ביצות, וכלום לא היה פה. וכשעם ישראל התחיל לשוב לארץ, פתאום הארץ נתה פירותיה ועין יפה, וגוש קטיף זה היה. כל האזור של הדיונות של גוש קטיף, עד שהגענו, כלום. אני זוכר הייתי מסתובב שם תקופת ימית, פשוט כלום, זה היה דיונות יפות כאלה נקיות. יהודים באו, פתאום הדיונות האלה נפכו להיות ממש גן פורח, יהודים יצאו, שמע מה, ומנסים. ממש, ממש רואים פה את ההשגחה בצורה מאוד מאוד, מאוד משמעותית. בכל אופן, מה שקרה היום זה באמת החילול הנורא של בתי הכנסת, לצערי זה לא הפתיע אותנו, אבל... ובסדר, אם אפשר להקדיש כמה מילים, זה דבר שלמדתי מהרב צבי דקוק זצ"ל, שמופיע הרבה בכתבי האבא של הרב אברהם יצחק, שכשיש חילול השם ויש חיסרון, אם אתה יכול למלות אותו, לטפל בו מצוין. אבל לפעמים עדנו קצרה, מה נעשה? חילולו את בתי הכנסת בגוש קטיף, חוץ מלבכות ולהצטער אין מה לעשות. אז מכיוון שיש חילול השם, וחילול בתי הכנסת צריך להרבות בקדוש השם ובקדושת בית כנסת. אז חשבתי ממש כמה דקות ללמוד סימן שקשור למה שמי שהיה פה בזמן קיץ שעבר, למדנו מסכת מגילה, נושא של קדושת בתי כנסת. כשאנחנו לעצמנו, כל אחד מאיתנו ייקח על עצמו שהוא יותר מקפיד על דיני קדושת בית כנסת, וזה איזשהו תשובת המשקל לחילול הנורא של בתי הכנסת. אז השולחן ערוך אומר בסימן קנ"א, זאת משנה מסכת מגילה, בתי כנסיות ובתי מדרשות אין נוהגים בהם קלות ראש, כגון צחוק ועיתון ושיחה בטלה. כן, דבר ראשון, זה מקום קדוש, מקום מכובד, אתה רוצה לדבר שיחה בטלה, המשנה ברורה אומר אפילו שיחות שהן בסדר, פרנסה ודברים כאלה, תתכבד, צא החוצה, דבר עם החבר שלך מה שאתה רוצה, לא בבית הכנסת, לא בבית המדרש. דבר נוסף, אין אוכלים ושותים בהם, ולא מתקשטים בהם, כמובן לא מתחילים להתייפייף, ולא מטיילים בהם, טיול הכוונה להיכנס בצל, ולא נכנסים בהם בחמה מפני החמה, בגשמים מפני הגשמים. אם מישהו רוצה ליהנות מהמזגן, אז הוא אומר, טוב, המזגן הוא בבית המדרש כל הזמן, אחרי שתקנו אותו, אז כל השעת בחדר, אנשים בבית המדרש, אבל לא למטרות לימוד תורה, זה לא. נכנסים בבית המדרש ובית הכנסת למטרה... מטרה ללמוד תורה. עכשיו מה קורה עם בחורי ישיבות שרוצים לשתות משהו בבית המדרש, אז שולחן ערוך כבר מאפשר את זה. ותלמידי חכמים ותלמידיהם מותרים לאכול ולשתות בהם מדוחק. דוחק הכוונה שאין ברירה, מה, כל כוס מים תצא החוצה, זה ביטול תורה, אז מותר, אבל אני חושב שגם אחרי שמותר, קצת אחרונים מדברים על זה בפרופורציות. זאת אומרת, לא צריך לפתוח שולחן ו... אני קצת, שמה? כמו הסעודה. אני קצת מוטרד היום מתופעת החד פעמי, כשיש הרבה בתי כנסת, היה מסורות בעם ישראל מאז ומתמיד, למשל הסעודה שלישית, היה מאוד מקובל לעשות בבית הכנסת. עכשיו, כשלא החד פעמי, אז מה שנכנס לבית הכנסת יצא. לא השאירו כוסות זכוכית וצלחות זכוכית וקערות וסירים. היום בעידן החד פעמי הדברים מתחילים להתפזר, ולהישכח, וליפול, ולעוף, ואני רואה הרבה בתי כנסת שעושים כל מיני קידושים וסעודות, זה לא נשאר נקי, זה לא נשאר מכובד. למשל אצלנו בליל שבועות ביישוב, אז את השתייה אנחנו מאפשרים לרשום בית הכנסת, כל השאר עוגיות ובפנים ואני לא יודע מה, מאחורה בעזרת נשים בבית מדרש, כי תמיד נשאר לכלוך, זה דבר ש... צריך לקיים, זה ממש לא מכובד. זאת אומרת, גם אחרי היתר,
לאכול ולשתות למי שלומד תורה כל היום, אבל כמובן קדושת בית כנסת, וצריך להקפיד על הדברים האלה. מה בדבר שיעור של בשבת כזה? אחת, תפילה תמיד יש אצל בית כנסת, שיעור לימוד כזה, אחריו יש... כיבוד. כיבוד לא קל. בתוך בית הכנסת או בזור? בתוך בית הכנסת. ממש. יש תשובה של הרב עובדיה יוסף שם ביבי עומר, הוא לא אוהב את זה. כשאין ברירה, ואולי אם ייתנו מראש, אחות שכשתכננו את בית הכנסת, אז, ולא תכננו עולם צדדי, אז כנראה תכננו שזה יהיה שם. אז זה לא דבר שהוא לא מומלץ בכלל. זה לא מתאים. כנסת נורמלי צריך שיהיה עולם אירועים, עולם שמחות, הזכרות, קידושים, ובית כנסת שהוא נטו מיד לתפילה, ושאלה פה ושם איזה כוס קפים ושם נכנס, מסליחות וזה, אבל הוא לא מיד. מה אם יש את הבית כנסת, ויש כאילו, איזה אנשים, או מניין לאחרים כאלה, יש שם ארון קודש, יש שם למאחרים, או תפילות ערבית בלילה מאוחר. כן. אז מה הדינו? עושים שם כאילו לפעמים ערוכות. שמה? עושים שם ארוחות. כן, אם הראש מתנים, זה התנאי, זה בסדר. אנחנו דיברנו על בית המדרש שלנו, שוב, נייד. זה מראש מתנים, אז עכשיו. בבית המדרש כבר אומר שאסור להרוס. אז דיברנו על זה בזמן הקודם, שאם בראש זה בהתנאיה, אז... טוב, עוד משפט שזה לא נחכם אלא כדאי לדעת, זה גם משנה מסכת מגילה, אפילו לאחר שחרבו. בית כנסת שחרב, אתה הולך לשום בית כנסת עתיק, אתה מגיע לשום מקום בארץ, או אם מישהו יזכה, מגיע למקומות האלה, עדיין אין בקדושתה. כן, מה שמשנה מפרטת ש... וכנסת חרב, אתה בא לזה, נשאר ריצוף, קצת קירות או משהו, אתה לא נוהג בזלזול, לא עושה אותו קפנדריה, לא עושה שם, כשאתה נותן דוגמאות, כל מיני דברים שעושים עם רשתות וחבלים וכו'. לא צריך ממש לנקות, אתה נוהג בהם כבוד, זאת אומרת, אותם בתי כנסת בגוש קטיף שחרבו, מדי קדושים, בעזרת השם כשנחזור, אז כמובן שנבנה אותם, אבל זה נשאר, קדושה נשארת לעולם בהם. מה נפסק אז, אני זוכר שדיברנו, מותר להוריד את העשב ולהשאיר במקום. מה היום? עוגמת נפש. כאילו, כתוב שיהיה צער כזה, ושירו ו... נכון, שירו שגדלת שם סביעה. היום גם בקטה? כן. אמרתי לכם אז שיש לי כוח עדיין, כל הסביעה הזאת שגדלה בכותל. בכותל יש כל מיני ככה מצמיצים בין האבנים. עזוב כזה, אז יש כאלה שאומרים להוריד את זה, יש כאלה שאומרים פה, תשאיר, שיאמינו שזה רק קוטן, זה לא... זה שריד בית מקדשנו, זה קיר של הר הבית או של העזרה, שמאחורי הקיר בעצם אין כלום. לעומת זאת, כל העצים שעל הר הבית אותם צריך. יש שם עוד כמה דברים שצריך... אתם לא שואלים אותם. זה עוד נושא הר הבית. טוב, אז זה כמה מילים ש... להרבות, אני חושב שגם בעניין הזה, גם בחתנון וגם בכלל, יש לכולנו מה להתקדם בנושא קדושת בית כנסת. עם כל זה שהראיות וזה, אבל זה מקום מכובד, מקום קדוש. באמת זה שאלה, כי זה בית מדרש, אנחנו חיים שם כל היום, אבל צריך לדעת איך לנהוג בו. טוב, כמו שאמרנו, זה דבר שגם קשור למסכת שלנו, אני רוצה לעשות את זה מהר. אנחנו, מי שיש משתם בורם בחלק ו', סימן תפריש. תפריש א', הנושא של יומיים ראש השנה. זה נכון דף נתחיל מהסעיף האחרון פה, סוף תפריש א', שמחר מסביר את העניין של יומיים ראש השנה, וצריך לדעת למה זה קיים, לא סתם ללכת לבוא לעשות יומיים, כי אם אתם שמים לב בראש חודש, כשיש יומיים ראש חודש, כמו שמשל ראש חודש אלול, אז יש לנו את למד ואת א', וזה מאוד הגיוני, זה קשור לשני הפרקים הראשונים במסכת והדף הראשון, העמוד הראשון בפרק שלישי. ידוע הרי שהמחזורית של הלבנה היא 29 יום וחצי. זאת אומרת, יש לנו בעיה
להחליט מתי א', אם אתה מחליט שהחודש הוא מעובר מלא 30 יום ואחרי למד מגיע א', אתה בפיגור של חצי יום. אם אתה מחליט לעשות חודש חסר אחרי 29 יום להגיד אין למד אלא א', אתה הקדמת חצי יום. אז בכל יותר על פי הלוח שיש לנו היום, זה חודש כן, חודש לא. חודש אב היה חודש מלא, חודש אלול חסר, תשרי מלא, חשבון כסלו זה משתנה, אבל בכל יותר מנסים לאזן את זה. אז זה הגיוני שכשמגיע למד אתה לא יודע ויכול מתי ראש חודש, למרות שאנחנו יודעים שהם למד מחר א', כשהם קדשים על פי הראייה, היו מסיימים 29 ימים מחודש מסוים, מגיע למד אומרים לכל הדין. אולי היום יבוא עדים ויגידו שירות המולד, אולי מחר, מספק עושים ימיים ראש חודש, אבל זה די מסתדר לנו כי זה למד ואלף. עכשיו ראש השנה זה ממש לא ככה, ראש השנה יום חמישי יהיה א' בתשרי, ויום שישי יהיה ב' בתשרי. זאת אומרת שהב' בתשרי זה נראה ממש לא קשור. ממתי ב' בתשרי זה ראש השנה? אתה יכול להגיד שלמד אלון זה אולי א' תשרי, אולי לא, אז אני עושה יומיים, אבל א' ב' זה ממש נראה לא מובן. ולמשל בארץ ישראל, וזה השכון הוא חומד הזה, אנחנו לא עושים יומיים חגים אחרים. הרי בחוץ ארץ עד היום עושים יומיים שמיני עצרת שמחת תורה, יומיים ליל הסדר, יומיים שבועות, יומיים אחד ראשון של סוכות. כי בחוץ ארץ עד כשהם קדשים על פי הראייה, עד שהשלוחים היו מגיעים, לא היו יודעים, זאת אומרת, הם לא הספיקו להגיע לחגים, וזה מספק, לא יודע. לא יודע אם חודש תשרי היה, אם חודש אלול היה ל' או א', לא יודע אם ראש חודש תשרי, אם א' תשרי היה ביום חמישי, ביום שישי, אז אמרו, אנחנו גם לא יודעים מתי סוכות ומתי שמיני עצרת. אבל בארץ ישראל יודעים. ברגע שבאים העדים ואומרים, ראינו את המולד, בית הדין מודיע מקודש מקודש, כולם יודעים, היום ראש חודש, היום ראש השנה, עוד 10 ימים לכיפורים, עוד 15 יום לסוכות, שמיני עצרת. אז מה זה שאנחנו היום בארץ ישראל עושים יומיים ראש השנה? בכלל זו שאלה, כי גם מחוץ לארץ היום לא עושים יומיים סוכות, כי לא יודעים מתי ראש חודש, כולם יודעים. אז זה איכשהו נשאר. אז נראה פה את השולחן ערוך בתף ראשי א' סיף ב'. למה זה נשאר? לא, זה נענה על כל העניין הזה. השולחן ערוך בתף ראשי א' סיף ב' אומר, אף בארץ ישראל עושים ראש השנה בית ימים. נעזור רגע את ראש חודש, אבל מחוץ לארץ זה ברור, כי כל החגים זה יומיים, חוץ מיום הכיפורים, שגם זה הראשונים דנים. לכאורה גם יום כיפור צריך יומיים, כי אתה לא יודע אם אתה באמת י' בתשרי, ואתה חי בבבל, והשלוחים לא מספיקים להגיע, אבל יום כיפור ויתרו להם, שלא צום יומיים. אבל ראש השנה זה החג היחידי שגם ארץ ישראל עושים יומיים, מה שבחוץ לארץ קוראים יום טוב שני של גלויות. אז מה הסיבה? אומר פה המשנה ברורה בסעיף קטן ג' למי שיש, לפי שאפילו מזמן המקדש הראה כמה פעמים שיהיו צריכים לעשות שני ימים וכמו שמבאר בבית יוסף. ולכן גם היום החיוב בארץ ישראל לעשות שני ימים ונחשבים כיומה אריכתא. מה שבעצם המשנה ברורה טוען, שולחן ערוך בית יוסף, שזה נכון לגבי כל החגים בחוץ לארץ יומיים, שהגמרא קוראת לזה אצלנו עשרת ראש השנה, מנהג אבותינו בידינו. מכיוון שהשתרש בעם ישראל במשך תקופה מאוד מאוד ארוכה שראש השנה יהיה יומיים ובחוץ לארץ כל החגים יומיים, אנחנו ממשיכים את העניין הזה, נזרים במנהג אבותינו. אז קודם כל נסביר מה קרה בארץ ישראל, אחרי זה נגיד משפט אחד על מנהג אבותינו. הגמרא אומרת שראש השנה הרי יש לו בעיה שאתה צריך להכריז מקודש מקודש, ובאותו רגע לעשות ראש השנה. אז קודם כל, מי שנמצא מחוץ לירושלים, לא יודע. זאת אומרת, אם בחגים הרגילים השלוחים לא מספיקים להגיע עד ליל הסדר או עד חג שבועות, בראש השנה רק אנשי ירושלים יוכלו, בחלק מהמקרים, לדעת מתי ראש השנה, האם חודש אלול או חודש מלא, ואז יחל המדינו ליה א' תשרי, או שהוא חודש חסר. מי שלא גר בירושלים, לא ידע באוטומטית עשה יומיים. כן, נגמר כ"ט אלול, אני לא יודע מה יקרה, אז למד אלול אני עושה את ראש השנה, וגם למוחד ראש השנה כי אני לא יודע. זה דבר ראשון. אומר המשנה ברורה ושם הגמרא, אפילו בית המקדש, מקום הסנהדרין, מקום ההכרזה, מקודש מקודש, הרבה פעמים עשו יומיים. איך זה קרה? הגמרא מתארת מצב שבעזרת השם כשנחזור אליו צריך ללמוד לחיות איתו. הרי מה קורה? בראש חודש רגיל נגמר נניח כ"ט חשוון, שואלים אותך מה תאריך מחר? לא יודע.
אם הייתי מגיעו מחר בגידו, ראינו את המולד, אז מחר יהיה א' כסלו. אם לא הגיעו, מחר יהיה למד חשבן ועוד יומיים יהיה א' כסלו. אז מחכה. לא כך נפקא מינה, אולי יעלה ויבוא בתפילה, שיסתדר עם זה. עכשיו בראש השנה זה סיפור. קודם כל, ליל ראש השנה. נגמר כ"ט אלול, עכשיו או ליל למד אלול ואין כלום, או ליל א' תשרה, ועכשיו זה ראש השנה. לעשות קידוש או לא. איסור מלאכה או לא. איסור מלאכה? שמה? לאכול תפוח מדבש שלו. לא יודעים, לך לעבודה או לא. בסדר, אז נגיד החמיר. קמים בבוקר, תקיעת שופר, כן או לא. האם ראש השנה היום או מחר? לא יודעים. מה עושים? מחכים שיבוא הדין. אז היה איזשהו דדליין שאמרו, נחכה להם בבית המקדש, זה עניין של קורבנות. להכיר קורבן נוסף של ראש השנה או לא. להכיר קורבן של ראש חודש או לא. לא יודעים. להכיר קורבנות יחיד או לא. אז אמרו, אנחנו מחכים עד זמן המנחה, ומקרימים את הקורבן תמיד. אם יבוא עדים ויגידו, היום ראש השנה, מהר נוציא שופרות, מהר נביא קורבנות, נתנהג כמו ראש השנה. אם עד זמן המנחה העדים כבר לא באו, כנראה שהם כבר לא יבואו, כי היום עומד להסתיים, וכנראה מחר יהיה ראש השנה. קורבנת הגמרא קרה לא פעם ולא פעמיים, שהקריבו תמיד של בין הארבעים רגיל, שיר של יום רגיל, ופתאום שעה 5:30 מגיעים שני עדים ככה בריצה ממודיעין, המקומות שעוד היה אפשר לבוא, אומרים, נשון בחוץ, ראינו את המולד, עכשיו ראש השנה. סיבכתם אותנו, אנחנו כבר החזרנו את כולם לשגרה, כולם הלכו לקרוא פלאפונים וזה, הקרבנו תמיד של חול, ועכשיו נעשה בלי שעכשיו ראש השנה. טוב, אז מה עושים? אז אומרת הגמרא, כמובן מאותו רגע שאמרו עכשיו ראש השנה, נלעג ראש השנה, אבל מחר. כי בעצם עשינו צחוק, את היום הזה לא תקענו בשופר, אמרנו שיר של יום של חול, לא הקראנו קורבן נוסף, אנחנו הקראנו תמיד של בין הארבעים רגיל, אז אי אפשר פתאום להביא מוספים. אז אמרו, אתם יודעים מה, היום ומחר, יומיים. וזה כמה אומרת הגמרא, לא פעם ולא פעמיים. מחר ומחרתיים, כאילו, היום ומחר. היום ומחר. למד אלול. נכון, כאן הוא נגמר כ"ט אלול. כאן הבוקר, לא יודעים אם היום למד אלול, א' תשרה. חיכינו, לא בעדים טוב, היום למד אלול. מחר ראש השנה. אחרי שאתה אומר היום למד אלול, אומר לך לא, היום א' תשרה. כי ראינו את המולד. אבל אם לא, הם לא עשו תכלס את ראש השנה. אז לכן אמרו, מחר. בדיוק, זה הכוח של חכמים. מחר נעשה, היום בכמה שעות שנותרו, נעשה מהראש השנה, לא נעשה מלאכה, כי זה דאורייתא. ומחר נעשה את זה כמו שצריך. ערב אוכל תפוח בדבש, מחר נתקע בשופר, שיר של יום, מוספים וכו'. צריכים עוד לטוס לאומה. אנחנו עושים על כל הדבר הזה שיהיו ימים, ואילו, למה לא עושים אוכל שנה בזה? לא היה טוב. מצווה מהתורה. מצווה. זה הרי וקדש. אנחנו שייכים לטבע, אנחנו לא נוצרים. אצל הנוצרים הלוח שנה לא קשור לשום דבר. בראשון בינואר לא קרה כלום. ב-30 באוגוסט לא יקרה כלום, סתם, מריצים לוח, אין לבנה, חמה, שום דבר, לא מעניין. אצלנו ולעבדי אצל המוסלמים זה על פי הטבע. והלוח שנה הוא מלאכותי, הוא שרירותי, הוא אומר, א' תשרה. זה לא מה שקשור למולד. אנחנו רוצים לחיות... היום על פי לוח שנה, אם ככה. כן, אין לו סנהדרין. ברגע שתהיה סנהדרין, נחזור לזה. יש מצב. עכשיו, אף אחד בארץ לא ראה את המולד, חוץ משני חבר'ה שראו אותו מגודל. עד שהם הגיעו... זה בארץ. מה, אתה מדבר כשמקדשים על פי הראייה? כן. בסדר, זה המצווה. עד שהגיע סוס, יוליו לך על ראש השנה ב... נכון, לכן... בסוכות. לא, אז לא בונים על בבל, בונים על אנשי ארץ ישראל. טוב, אנחנו לא נאריך בזה, גם דיברנו על זה כשלמדנו קצת את הנושאים האלה. טוב, בכל מקרה, הגמרא אומרת, מנהג אבותינו בידינו, משפט אחד, אם הקדוש ברוך הוא סידר לעם ישראל בכל המקומות חוץ מירושלים, ואפילו בירושלים עצמה, בית המקדש, יומיים ראש השנה, זה לא במקרה. יש בזה טעמים רוחניים, החסידות וכו', הזכרנו את זה קצת בשיעור גמרא היום, ולכן עם ישראל קיבל על עצמו, אנחנו לא משנים. אבותינו נהגו יומיים ראש השנה, זה טוב, יש בזה על פי הזוהר, דין הקשיא, דין הרפיא, זה טוב. יומיים ראש השנה, אני באופן אישי מרגיש. ראש השנה רק יום אחד זה קצת מדי. צריך את היום השני ככה לחזק עוד יותר בתקיעות, בתפילות, בדין. בכל זאת, זה היום, הימים הראשונים של השנה, לצאת לשנה החדשה עם הרבה עוצמות, ולכן עושים גם היום יומיים ראש השנה. עכשיו... למה
קוראים לזה מנהג אבותינו בידינו ולא הכלל של בטל טעם לא בטל מנהג. למה קוראים לזה דווקא על הכלל הזה של מנהג אבותינו בידינו? זה לא יכול אותו משקל. שבטל הטעם, למרות שבטל הטעם ולא תקנה, בגלל שאנחנו רוצים להחזיק במנהג אבותינו בידינו. כי אצלם זה היה תלוי עדים. אין לך היום עדים אז זה לא, זה אפילו יותר מה שבטל הטעם בטל התקנה. אני אמרתי, זה רצון להמשיך את מה ש... את מה שהיה להם. אנחנו רואים בזה זכות לעשות עם היום ראש השנה, וכמו שאמרתי, הקדוש ברוך הוא גלגל שזה יקרה, ולכן... טוב, הזמן שלנו די נגמר, אולי רק נתחיל את מערכת היחסים בין היום הראשון ליום השני של ראש השנה. זה לא הופיע פה, זה מופיע בהלכות יום טוב, אין לכם את זה. האם מותר להכין אוכל, לארגן את הבית, להפשיר אוכל, אני לא יודע מה, מיום טוב ראשון של ראש השנה ליום השני, כלומר ביום חמישי אחר הצהריים, סוף א' ראש השנה, רוצה להתחיל לארגן את הסעודה של ליל ראש השנה השני, האם מותר או לא? אומרת הגמרא, כתוב בהלכה בהלכות יום טוב, בשום פנים ואופן לא. מסיבה פשוטה מאוד, אם אני הולך על המקור, שיש לי יומיים מספק, בחוץ לארץ, כל החגים זה יומיים, כי אני לא יודע מתי באמת פסח, אני לא יודע אם זה היום, או מחר. אז ממה נפשך? אם היום יום חול, אז באמת אני כן יכול להכין למחרת, אבל אני הרי מתנהג כאילו זה יום טוב. למה אני אעשה עכשיו יום טוב ראשון של ראש השנה? כי אני אומר, אולי עכשיו זה חג, ומילא היום השני זה יום חול, כי בתורה יש רק יום אחד ראש השנה. כלומר, אתה לא יכול לבוא ביום חמישי, בטח לפי היום שזה א' תשרי, ולהכין ליום השני, כי היום השני אולי הוא יום חול. אני לא יודע. אני מסווג מחמיר ועשה יומיים. אבל מאוד מאוד יכול להיות שהיום הראשון לקודש, ויום השני יכול. לא יעלה לדעת שקודש הכין לחול, חול מכין לקודש, וקודש מכין לחול. לכן, לגבי יום ראש השנה, כל אחד עומד בפני עצמו. אתה מתנהג ביום חמישי, א' ראש השנה, כאילו זה חג, עד שהחג הזה לא נגמר, אתה לא עושה שום דבר, לקראת היום הבא, שאולי זה יום חול. מגיע צד הכוכבים של היום השני, אתה אומר, רגע, אולי אתמול זה היום חול, ועכשיו זה יום קודש. אז מה עכשיו? אני אתחיל להכין על פי דין היום טוב. אבל שיום אחד יכין היום השני, זה לא בא בחשבון. אבל אין לנו מקודש לקודש. אין לנו יומיים קודש. זה הרות השני. זה הרות השני, זה פעם אחת. אז זה צריך לזכור ולדעת ולהזכיר שעד צד הכוכבים של יום חמישי בערב, כלום, ממש כלום. כאילו זה מוצא שבת, אבל משבת למוצא שבת לא מכין כלום. חוץ מהדברים השגרתיים הרגילים, צריך קצת להאריך בזה. לא לבשל, לא כלום. כלום, לא להפשיר אפילו, אפילו רוצים להפשיר אוכל לימים השני, כלום. רגע, אבל הקטע של מותר לבשל בחג, אסור לבשל בחג. לבוא ביום. מה? לבוא ביום, אתה לא תאכיל למחר. לא מכינים את המימונה בשביל של פסח. אני אומר את זה כי יש כאלה שעושים את זה, כמובן שלא עושים את זה. לא, זה כבר. זה יום חול ממש, לא נדבר על החץ. לקין את המנגל כבר. לא נדבר על ה... וגם לא מכינים בחג, לזה שירות הבשילי, כי לשבת אין ברירה, אני לא יכול לחכות ששבת ייכנס ואז אני חמים על הפלטה. אז לכן עושים לירות הבשילי, אבל מיום א' שראש השנה ליום שני, כלום. פשוט כל יום חומה, כל יום עומד בפני עצמו, כי אני לא יודע עקרונית מתי ראש השנה באמת. אז אם ראש השנה זה יום הראשון, אז זה להכין יום השני, שיום חול. אולי לא, אבל אנחנו לא יודעים, אז לכן מסתפק. טוב, מה שיש לנו לפעם הבאה זה לדבר על היחס בין שישי לשבת, אבל מה שהספקנו זה נושא של שהחיינו. אני אשמח מאוד אם אתם תראו את זה כבר בעצמכם, תלמדו את זה, בתף ריש סעיף ב', והמטרה של כולנו זה להבין את השהחיינו ולהוריד את המפלס המתח סביב השהחיינו. השהחיינו זה נהיה אחד מעמודי התווך של ראש השנה, שאם קונים את כל הפירות האפשריים ומחליפים את כל הבגדים האפשריים, זה ממש שד שיצא מישום משהו. בסך הכל ספק הלכתי למי שעושה קידוש בלבד, או למי שמדליקה נרות, זהו. זה לא חג השהחיינו, וזה לא חג של... זה לא טוב בשבט, אתה צריך לאכול את כל הפירות שהשתבחה בהם ארץ ישראל, זה קצת איבד פרופורציות העניין הזה. אז חשוב מאוד להבין מה המטרה של זה, איך עושים את זה בישיבה, אם יש פרי, אין פרי, ו... להבין את זה בצורה יותר טובה. מה זה איתי? זה איתי זה שהחיינו. איתי יש כל השנה עכשיו.